אנוכיוס, איך היה באכד? תקשיב, אנטיוכיוס היה אש. שמעת על הפרעה החדש של מצרים? מי? ביביוס נתחנחיוס? עזוב, הוא לא שווה. אני לא מבין איך הם בחרו אותו. כן, בוא'נה, אני ואתה יכולים להיות הרבה יותר טובים. לגמרי. כן, יודע מה? קבל. כן. בוא, נהיה מנהיגים של כולם, נשלוט על כולם, הכי גבוה שאפשר, ממש כמו אלוהים. כמו אלוהים! נעשה מגדל ענק, גם ככה כולם מדברים אותה שפה, יהיה קליל! גאון אתה בנוכיוס. אני יודע, דיחיוס. יא בנוכיוס, בוא נתחיל. אני חושב, כן, תשים את זה פה. אני אשים פה דיחיוס. זהו, ואני אשים אשים פה. רעיון טוב בנוכיוס. ואז פה. חכם אתה בנוכיוס. אני חושב, עכשיו תשים את זה ככה. אין בעיה, שמתי ככה, שים את זה פה. עכשיו אני אבנה מעל. יפה, בנוכיוס. ואשים את זה אחד פה. ככה. אני אשים פה רגע. כן, בזהות בנוכיוס. פה. יפה. בוא נביא עוד חומרים למגדל. בוא. איזה מזל שאנחנו יכולים לתקשר עם עצמנו בלי בעיה. אדוני, כן. עכשיו זה לא הזמן לשחק בכדור. אתה חייב לראות מה הם עושים שם בבבל. מה הם עושים שם בבבל? הם בונים מגדל, הם רוצים להיות כמוך בשמיים. לא ייתכן. אני חייב לבדוק זאת בעצמי. מה זה? אני לא מאמין. הבבלים באמת בונים את הבניין הזה. גבריאל צדק. אני לא יכול שהם יהיו כמוני, כמו אלוהים. אני חייב לעשות משהו. אדוני, חזרת. הנני, תקשיב גבריאל, צדקת לגבי המגדל. הבבלים באמת בנו אותו. מה אתה הולך לעשות לגבי זה, אדוני? אני לא יודע. אני צריך להעניש אותם איכשהו, שילמדו את הלקח. אבל הם בונים כל כך טוב, מתקשרים ביניהם. מה אתה יכול לעשות עם זה? אני יודע. נבלבל להם את השפות, ואז הם לא יוכלו לבנות עוד דבר שכזה עוד פעם. גאון אתה, אדוני. אני יודע. ועכשיו, בבלים ארורים, הרגישו את נחת זרועו של אלוהים! לא מאמין שהמגדל של אניוס ובניוס נפל. כן, גם אני לא מאמין, כאילו, סתם נפל, ועכשיו אנחנו, עובדים המסכנים, צריכים ללמוד את זה עוד פעם. כן, צודק. איפה הם? רוצים מגדל שהם יבנו אותו, למה אנחנו? כן, אבל עבודה זו עבודה, בוא נתחיל. טוב, צודק, אתה... אוקיי, רגע, לא, שים את זה. כן, אנחנו עכשיו לשים פה. אוקיי, put it over here, אוקיי? אורה, קימשילה. קימשילה, אוסקדמי. What are you saying? What is this language? אורה שיקינה, קוראים נסטה. Are you retarded? כמה נשתקילה, קוראים לו. No, don't put it there, put it over there. קימשילה לא נסקה, קוראים לו נשקה. קוראים לו נסקתקה. You bastard, put it over there, no, not here, it will fall. פנסקצ'קוי. No, put it, קימשילה. פנסקצ'קוי. fake. זהו, רק לטייק בין העורך. רגע, זה טוב שזה מוקלט, זה יהיה לסוף. נגדיל את המגדל כאן. לא, נראה לי. בום, ענק. ענק. פעם אתה אדוני. אני יודע. לא סתם אני אדוני. לא סתם אני זוהר ארגוב. אניוס ובנוכיוס שם בטח על איזה אי בודד, נהנים מחופשה, עושים חיים עם הפרעה החדש. מתנת. הרי אין בתוך הבריאות. זה ככה זה נשמע, זה יצא גרוע. נהנים בחופשה זוגית. מתנת. הראל ביטוחי בריאות